זאת הבניין שאנחנו בונים בדיוק על הגבול. זהו, יצאנו מעזה, כבר לא בעזה, אבל גם פה ארץ ישראל וגם שם ארץ ישראל. בעזה, שהיא גם ארץ ישראל, זה הגדר של רצועת עזה, הנה דחפור, כנראה בא לפנות הבתים. זה עוד בית, יש פה בלגן קצת עם החיילים וזה. עולה, עולה, בית! הלאה, זה עזה, זה עזה, זה יעני הגדר, משטרות, זה הגדר, משטרות, זכינו להיות בעזה, אשרינו.